בוקר טוב לכולם, לכל מי שצופה בהקלטה הזאת. נעים מאוד, אני שמחה מאוד לפגוש אתכם. קודם כל תודה שבאתם, שאתם כאן, זה לא מובן מאליו. אני לפני תהליכי המודעות שלי לא הייתי מבזבזת את הזמן שלי בכלל על לשבת באיזשהו אירוע מהסוג הזה. הייתי שואלת האם הם עושים פה כסף, האם עושים פה תוצאות, לא, אז יאללה, ביי. הייתי רצה כל הזמן אחרי עולם חומרי כזה או אחר. שאפשר לראות, שאפשר להרגיש. שהיו מדברים איתי גבוה, לא הבנתי בכלל את ההקשר לחיים האמיתיים, ואני שמחה שאתם יותר חכמים ממה שאני הייתי פעם, כי כמובן שהמודעות שלנו, ואנחנו נראה את זה היום במפגש, היא מקור כל התוצאות שלנו. אז הכי חשוב זה להשקיע בנקודה הזאת, אז אני ממש שמחה לפגוש אתכם ומתרגשת. אבל אני שמחה על ההתרגשות הזאת, כי ברגע שנגמר אזור הנוחות מתחילים החיים, וזה בעצם החיבור בעצם לחיים הוא המרכז של המפגש שלי. אז קודם כל המטרה שלי זה לעזור לאנשים להכניס כמה שיותר את הנוכחות כהוויה לחיים שלנו. כן, זה state of mind. זה לא שאנחנו רק כשאנחנו בחוף בתאילנד אנחנו חווים את ההתרחבות ואת ההנאה ואת השפע. זה גם, כן? כמובן שזה חשוב, אבל יותר חשוב מזה זה החיים הרגילים במרכאות, השגרה היומיומית. שם אני רוצה לייצר מציאות כפי שאני רוצה לחיות אותה. אני רוצה לפגוש את האנשים שאני אוהבת, אני רוצה לקוחות שאני אוהבת, אני רוצה תוצאות שאני אוהבת, אני רוצה להיות מוקפת במערכות יחסים שעושות לי טוב. כן? ואנחנו עושים את זה בצורה של לימוד המודעות שלנו, לימוד התודעה שלנו, בשביל להיות מסוגלים לשנות את מה שאנחנו פחות אוהבים. כמו שקרל יונג, שזה התלמיד של פרויד, אומר, עד שלא תנהל את תת המודע שלך, הוא ינהל את חייך ואתה תקרא לזה גורל. אז הדבר הזה של להבין שאנחנו יכולים, או יש לנו אפילו אחריות, לנהל את הגורל שלנו, חובה לייצר גורל מיטיב, היום אנחנו עולים על הרכבת הזאת. אז מה בעצם הולך להיות כאן? אני קודם כל ארצה לספר לכם סיפור אישי שלי שלא כולכם מכירים, בשביל לראות איך אני בכלל עשיתי, איזה דרך אני עשיתי בתוך המודעות. הסיפור שלי תמיד הוא פלטפורמה בשביל שאחרים יוכלו ללמוד, זה אף פעם לא קשור לזה שאני רוצה לספר על עצמי. אנחנו נעשה את זה, אחר כך אנחנו נלמד על מודעות, וקצת איך הלא מודע שלנו עובד, ונשים ככה דגשים מסוימים, ואחר כך אנחנו נראה 3 דגשים פרקטיים שאפשר ליישם מהיום או ממחר בבוקר לגבי שפע. ושפע אני מתכוונת גם רווחה כלכלית כמובן, גם כסף, גם בריאות, גם שמחה, מה שאתם תרצו. ואחר כך אני ארצה להזמין אתכם לקורס שאני פותחת בסוף החודש, ושתוכלו לקחת חלק ממנו. תהיה הזדמנות מצוינת. אז אתם כבר, רובכם, מי שעכשיו מקשיב לי, רובכם מכירים את הסיפור האישי שלי, על זה שהייתי עורכת דין מצליחה, עשיתי המון דברים מעניינים אפילו בארץ ובעולם, ויום אחד הבנתי שאני פשוט לא רוצה לחיות בכלוב מזהב, אז אני רוצה מהחיים שלי יותר, ועשיתי שינוי קריירה, פתחתי עסק, הבנתי שלא יודעת כלום על ניהול עסק, אבל עוד יותר אני לא יודעת מה משפיע על ההצלחה של העסק שלי. אבל את הסיפור הזה רובכם מכירים, אלא אני רוצה לספר לכם דווקא סיפור מילדות יותר מוקדמת שלי. כשהייתי ממש קטנה, נחשבתי לילדת פלא כזאת, הייתי מאוד מוכשרת, רקדתי, ציירתי, שרתי, ניגעתי בפסנתר, הופעתי בהופעות, בקונצרטים כסולנית, נחשבתי ילדה מאוד מאוד מיוחדת, כולם ראו את הכישרון שאני, ואני מה, חוץ ממי? חוץ ממני, אוקיי? אני הרגשתי רק את הזיוף שלי, הרגשתי צ'ק ללא כיסוי, ולא הבנתי על מה כולם מדברים. וכל פעם שהיו מוחאים לי כפיים, לא הייתי מבינה איך הם לא שמעו את הזיוף הנוראי שהייתי. אפילו הייתי בודקת, הייתי עושה מבחנים נגד לסבא שלי, הייתי מנגנת בכוונה מזויף, והוא היה אומר לי, איזה יופי את מנגנת, הייתי יודעת שבעצם כולם משקרים.
וזה מאוד, תחושה מאוד מאוד לא פשוטה, להרגיש זיוף כל הזמן, כי כשאנחנו מרגישות זיוף או מרגישים זיוף, אנחנו חוששים שאנשים יגלו את זה. אבל לא הייתה לי ברירה, אוקיי? כילדה סובייטית הייתי חייבת להמשיך. לא שאלו אותי בא לי או לא בא לי, הייתי חייבת. והתחילו לי כאבי בטן נוראים, ולא מצאו כלום, אבל אף אחד לא חשב שזה אולי קשור לזה, כי לא הבינו בכלל את הקשר בין הגוף שלנו, תחלואים שלנו, מה הגוף שלנו מספר לגבי מצב הרגשי תודעתי שלנו. אחר כך שברתי את השיניים הקדמיות בהופעה, וגם אז אף אחד לא, כי לא פשוט לא הייתי יכולה להקל את המצב הזה שאני כזאת זיוף. ואז בהופעה של סוף שנה בבית ספר, התכנס כל הבית ספר, כן, מכיתה א' עד י"ב עם ההורים, אני שרתי שם את שיר הפתיחה להופעה, והרגשתי שאני מזייפת, אבל ממש, והרגשתי שגם כולם שמעו. ואז אמא שלי ניגשה אליי ואמרה לי, התרגשת היום או משהו? והבנתי בתוך תוכי שזהו, שגילו שאני זיוף. ומהרגע הזה קיבלתי החלטה לא מודעת, שהשפיעה אחר כך על כל החיים שלי. קודם כל, בהחלטה מודעת הבנתי שאני לא הולכת לשיר יותר אף פעם, אני לא הולכת לנגן יותר אף פעם על במה, ובאמת כשעלינו לארץ מכרנו את הפסנתר שלי בכלום כסף, יותר לא עמדתי על הבמה, אבל ההחלטה הלא מודעת שלקחתי על עצמי זה שעדיף לא להיות סולנית, אוקיי? אני לא צריכה את הכפיים, אבל גם לא רוצה את הדבר הזה של להיות חשופה ככה. ולקחתי את עצמי את תפקיד מאחורי הקלעים, הפכתי להיות מספר 2 מדופלמת, הכי טובה שיכולה להיות, אבל בכל התפקידים שעשיתי בעצם עד שאתם רואים אותי עכשיו, הייתי ממש תמיד מאחורי הקלעים, ומי שעמד היה בפרונט, אמנם הוא גם היה חשוף לביקורת ולאש וכאלה, ולספיגה של הכאבים של הטעויות, אבל הוא גם זכה תמיד, או היא זכתה תמיד בכפיים, שמגיעים למספר 1. אז, ולא חשבתי על זה, או לא התנהלתי, זאת אומרת, זה ניהל אותי, זה את כל חיי, ורק כשרציתי להנחות קבוצות, בעצם הציעו לי כל פעם לעמוד בפני קהל, להעביר הרצאה, להנחות קבוצות, ולא הסכמתי את זה, ולא הבנתי שמאחורי זה יושבת אותה ילדה בת 6 בערך, שמרגישה שהיא זיוף. עד שלא נפגשתי איתה וטיפלתי בה, והבנתי, ופרקתי את הנשק הזה, ונתתי לה את אותה אהבה והחמלה, ואת המקום שהייתה כל כך צריכה. אז הדבר הזה בעצם, כל אחד יש לו את הקול שלו שהלך לאיבוד, שהוא הפסיק לנגן או לשיר, או לבטא את עצמו, או לרצות בכלל, כל אחד בתחום שלו. והשליחות שלי או המסע שלי זה לגרום לאנשים להתחבר לקול הזה, להפסיק לפחד ממנו. לפעמים כן, נדרשת עבודה, נדרש מסע בשביל להבין את זה. אבל אנחנו רוצים לחיות חיים יותר חופשיים, כי אחרת אנחנו בכלא של עצמנו, שהוא כבר לא רלוונטי, שאולי הוא היה נכון בגיל 6, בגיל 7, בגיל 10, בגיל 20, אבל אנחנו לא יכולים להמשיך להתנהל איתו, בגלל הפחד לא לעשות את מה שאנחנו רוצים לעשות, או להקים עסקים מצליחים, או לחיות בזוגיות מאושרת, כי יש לנו איזשהו משהו שהוא מנהל אותנו. אז קודם כל אנחנו בכלל צריכים להבין שיש לנו לא מודע מאוד משמעותי, ואנחנו ממש נושאים אותו על הגב שלנו, והוא מנהל את החיים שלנו. כן, זה כמו תיק, תדמיינו שאני עם תיק מאוד מאוד כבד, אני מרגישה את העול על הכתפיים, ממש קיטבג ענקי, עם כל מה שאני סוחבת עליו, אבל אני לא רואה אותו. אוקיי? אני לא מודעת, אני מסתכלת אחורה, אני לא רואה שום תיק. איך לדעתכם אני יכולה לדעת שיש לי תיק בעצם מאחוריי? אחד הדרכים באמת שמישהו יגיד לי, נכון? וואי, יוליה, תסתכלי, יש לך תיק מאחורי הגב, את לא שמה לב? ומה אנחנו עושים שאומרים לנו, תקשיבי, את נראית ממש ממש עמוסה בעבודה, זה נראה שהמערכת היחסים הזאת היא לא טובה לך. מה אנחנו בדרך כלל עושים? אנחנו רודפים, נכון? אני לא מוכנה לראות את התיק, אבל לא, זה בסדר, זה רק תקופה כזאת. זה בסדר, זה קורה לכל בעלי עסקים שהם ככה מרגישים לא יציבים כלכלית. לא, זה ככה בגיל 40 אנשים מפסיקים להיות, מחפשים את עצמם.
נכון? תמיד יש לנו תירוץ שמישהו אחר אומר לנו שיש לנו תיק, אנחנו לא ממש מקבלים את זה. מה הדרך הנוספת בעצם לגלות שיש לי תיק? להסתכל במראה, נכון? איזה יופי אני רואה. הרבה פעמים אנחנו לא מודעים לזה בכלל שזה מראות, כן? זה נראה לנו כמו תמונה, ורק כשאנחנו מתקרבים ממש ממש ממש, אני רואה שבעצם אותו הלקוח המעצבן, הוא קצת תמונה של מה שמתרחש בתוכי, כן? אבל מראה זה דרך ממש טובה לראות ולהגיד, וואו, איזה תיק אני מסתובבת. אז קודם כל בכלל להיות מודעת לתיק שיש לי על הכתפיים. להבין איזה מסע רגע להניח מולי את התיק הזה ולהסתכל מה יש בתוכו. אז זה בעצם הלא מודע. ואז אנחנו נפתח ונראה שיש שם כמו מיכלים של כל מיני דפוסים שלנו, של הקורבנות ושל החוסר אונים ושל החוסר ערך, חוסר ביטחון, כל מיני מיכלים כאלה שהם מלאים, מפוצצים בסיפורים שאנחנו אוגרים בתוכנו, והם כבדים ומכבידים. יש גם מיכלים ממש טובים בתוך התיק הזה, כן? של שמחה ושל תשוקה ושל התלהבות ושל ערך. וככל שאנחנו ממלאים את הבקבוקים האלה או את המכלים האלה, התיק שלנו הופך להיות יותר קל. אז בעצם המטרה שלנו זה לקחת מקרים שקורים לנו ביומיום, ולראות איזה תיק, בגלל שכל מי שאני רואה מבחוץ הוא מראה שלי, כמו שאמרנו, אז אני בעצם נכנסת פנימה ורואה מה בתוך התיק שלי מנהל את הסיטואציה כרגע. נגיד אם לקוחה אומרת לי, וואי, השירות שלך ממש יקר, כן? וכולנו נתקלים בזה כבעלי עסקים. אם יש לי ישר קיבוץ וכזה דקירה בבטן, במקום להתכווץ ולהגיד אולי נעשה להנחה, זה לא נעים, אולי תלך, כל הדבר הזה, כי אין לי מה לעשות איתה, כי אחרי תבוא עוד לקוחה כזאת, נכון? אם זה בתוכי, אז היא רק אחת מיני רבים, כמו שאני מחליפה את הבוס שלי, הולכת לעבודה אחרת, וגם שם יש לי בוס כזה, או שיש לי בן זוג, אמנם החלפתי את הכל מולו, או עברתי להיות עם מישהו אחר, אבל גם הוא, יש את אותם הדפוסים שהיו עם הקודם, עם האקס שלי. אז אין לי מה לברוח מהלקוחה הזאת או לעשות לה הנחה, כי זה לא פותר את המהות. אז אם אני מסתכלת בתוך התיק שלי, אני אומרת לעצמי, על מה זה יושב הדבר הזה שהיא אומרת לי שהשירות שלי יקר מדי? אני בודקת, האם זו קורבנות? לא כל כך, נכון? אולי זה איזושהי אדישות? לא כל כך. אבל חוסר ערך, וואו, זה בדיוק הבקבוק. כי כששלחתי את הצעת מחיר, הרגשתי שאולי אני גובה יותר מדי, ואחרים בתחום, ועכשיו זה לא נעים כי יש מלחמה וכו'. אז מראש כששלחתי את ההצעה, עטפתי את זה בחוסר ערך, בחוסר אמונה שהשירות שלי שווה את הכסף. למרות שאני אשת מקצוע מעולה, אבל עדיין עברה לי המחשבה הזאת. אז אם אני מבינה את זה, אני יכולה א' לפתור את זה ולתקן את המצב ממש on spot, ואנחנו נלמד את זה בקורס איך, אבל אפילו לפעם הבאה, כשאני שולחת ואני רואה שזה מה שעוטף את ההצעות מחיר שלי, אז לחכות רגע, לעשות איזושהי התכווננות למקום שבו אני שולחת את ההצעה שלי עם ערך. אז לאט לאט אנחנו רוצים לגלות את מה שיש בתחולת התיק שלנו. אנחנו לא נזרוק את התיק, כן, התיק זה מה שאנחנו, והוא מייצג את המצב האנרגטי שלנו, הרגשי שלנו שאנחנו לא מודעים לו. כלומר, גם אם בחזות שלי אני אומרת, כן, אני שפע, הכל זורם אליי, החשבון בנק שלי מלא, אבל אני חיה בפחד קיומי שמשהו יקרה וילקח לי, כן, זה אומר שהתיק שלי, כן, מקדימה אני כולי במרכאות לואי וטון, אבל התיק שלי, מי שרואה אותו, הוא רואה תיק של קפצנית. אז לא משנה מה אני אומרת, מה שאנשים מרגישים זה את התיק שלי. נכון? קורה לנו הרבה פעמים שאנחנו רוצים ממש, נגיד מי ששכיר רוצה לבקש העלאה במשכורת, הוא ממש מתכוון לזה, ואפילו הבוס קרא לו, כי זה סוף שנה והוא רוצה להעלות לו את המשכורת, אבל התיק שלנו אומר, לא מגיע לי, זה בטח לא יקרה לי, למה שזה יקרה לי, וכל מיני מחשבות כאלה שבעצם את הדבר הזה, זה מה שמשודר החוצה. אז התיק הזה כולל הרבה מאוד זיכרונות שלנו, דפוסי התנהגות, מנגנונים שלנו, אמונות, כל מה שבעצם יוצר את הדבר הזה שאני מסתובבת איתו בעולם, את הדרך שבה אני רואה את העולם והוא רואה אותי. והנטייה של הלא מודע שלנו, של תת המודע שלנו, זה כל הזמן לשחזר את אותם הרטטים כל הזמן, עד שאנחנו נכניס משהו אחר.
אוקיי? והכוונה היא לא לשנות את המציאות שלי, להחליף מקום עבודה, להחליף בן זוג, להחליף דירה, אלא לשנות את הדבר הזה שהוא בתוכי, ואז אני אראה את הפרגון משתנה, את הכסף שאני מקבלת משתנה, את מערכת היחסים שאני רוצה משתנה. כי הבחוץ הוא רק מראה, אז אין לי מה לעבוד עם המראה. כמו אם יש לי לכלוך בפנים, אני לא אנקה את המראה וזה יעזור לי, נכון? אני צריכה לנקות את הלכלוך שלי. אז פה המקום של בעצם להסתכל על הבחוץ, להגיד מה פחות עובד לי. זה הכסף שלא זורם אליי, זה לקוחות שיש לי אבל הם לא משהו, זה החוסר ביטחון שלי, זה הקושי שלי לחשוף את עצמי, זה מערכות יחסים שאני לא מצליחה להחזיק, או שהכל נכנס אליי אבל לא מצליח להחזיק אצלי לאורך זמן, בשביל לייצר לי איזשהו סוג של ביטחון. אז הדבר הזה אנחנו נסתכל בתוכנו, כשאנחנו נטפל, אנחנו נרפא ואנחנו נתקן, נוכל לראות את התוצאות שלנו משתנות במסך. וזהו מהות הקורס שאני רוצה לדבר עליה ממש בכמה דקות לפני שאני עוברת לטיפים על השפע. של הקורס שמתחיל ב-25 לינואר, זה קורס מדהים שהולך לעבור בזום, בדרך כלל עד עכשיו הוא היה פרונטלי בתל אביב וזה הקשה מאוד על אנשים להגיע, אז עכשיו זה בזום, כל המפגשים בעצם יוקלטו ביום חמישי בבוקר מ-10 עד 1, רצוי מאוד להשתתף אבל אפשר גם לצפות בהקלטות שיהיו מסודרות באקדמיה עם תרגילים וסיכומים, באמת מאוד מאוד מסודר, ובעצם כל מפגש ידבר על נושא אחר שקשור גם לנושאים בתוכנו, כן, כמו שפע, כמו עבודה עם כאבי לב שלנו וזיכרונות קדומים שלנו והחוזה הנשמתי שלנו, אפילו נושאים שעוברים בשושלת שגם האמא וגם הסבתא כולם נושאים את אותו המטען שעובר אלינו שוב ושוב, שהמטרה בעצם בקורס זה איך אנחנו שוברים את תקרות הזכוכית שאנחנו שמנו לעצמנו בלי מודעות, ולומדים יותר לסמוך ולעבוד עם היקום, יותר מהדהדים את מה שבאנו לעשות פה, יותר מתחברים לעצמנו, מתחילים לשדר את זה לעולם, וזה כלים מאוד מאוד פשוטים שנגישים לנו ואפשריים לנו, אז אין סיבה שלא. אז הקורס הזה מתחיל 20 מפגשים של 3 שעות, זה קורס מאוד עמוק, מאוד עוצמתי, יש עבודה, כמובן כל אחד עובד על העסק שלו, על החיים שלו, אבל ההיכל המראות, כמו שאמרנו, מאפשר עבודה שלא אפשרית בטיפול של 1 על 1, בתהליכים של 1 על 1, עצם זה שכולם מביאים את הקשיים שלהם וישר רואים את המראות בתוך הקבוצה, אז התהליך הוא מרגש, התוצאות שלו מדהימות, אנשים עושים שינויים, משני חיים, פשוט יוצאים אחרת. המחיר של הקורס הוא 8,500, ומי שצופה עכשיו בשיעור הזה, אז יש הנחה של 1,000 שקלים עד ה-15 לראשון, וזה באמת תהליך שהולך עומק, שהולך לשבור את כל השיאים של עצמכם והרבה מעבר. אז זה ככה על הקורס. עכשיו אני רוצה בעצם לחזור על הטיפים על שפע. אני רוצה שככה תחשבו היום בבוקר כמה רכבים אדומים ראיתם. בדרך למשרד, בדרך לעבודה, בדרך לפיזור של הילדים. מנסים להיזכר? בטח אם במקרה הטוב נזכרתם ב2-3 מכוניות, למרות שהיו הרבה יותר בכביש, ואת זה אני יכולה להבטיח לכם. וזה קורה ככה כי המודעות שלנו לא שם. כשאנחנו עושים דברים רגילים בשגרה שלנו, הפוקוס שלנו הוא על מחשבות שרצות לנו בלופ, כן, מה אנחנו צריכים לעשות, מה עוד לא עשינו, אנחנו בכלל לא בנוכחות מול ההזדמנויות שיש בחוץ. תגידי לי לנו מחר בבוקר, אנחנו נבוא, ואכן תבואו, אם אני אגיד לכם מחר בבוקר תקומו ותספרו מכוניות אדומות שאתם רואים בכביש, אתם תגיעו ל-30 מכוניות לכל הפחות, וזה קטע. שאם אנחנו קמים בבוקר ואומרים בואו נשים לב לכל ההזדמנויות העסקיות שיש לנו בדרכנו היום, אתם תשימו לב לכל מה שקורה מסביבנו. אם אני אגיד לכם תשימו לב לכל הרווקים השווים שמסתובבים ויש לכם הזדמנות להכיר, אתם תשימו לב לזה. אם אני אגיד לכם תשימו לב לכל הלקוחות שרוצים לשלם לכם,
אתם תשימו לב לזה. רובנו פשוט עסוקים במה לא, אוקיי? אנחנו צריכים לעשות פה אפליה מתקנת, כי לשם מכוון המוח שלנו, בשביל לראות מה לא עובד, מה עוד לא הצליח, מה עוד חסר לנו. אז הדבר הזה בעצם קורה שההזדמנות שיש כל הזמן, כן? כי היקום כל הזמן מזרים לנו הזדמנויות, אנחנו לא בפוקוס עליהם, כי אנחנו בפוקוס על מה שלא עבד, מה לא הצליח, שהמצב עכשיו קשה והעסקים קורסים, ועוד מעט תהיה מיתון, ועוד מעט יגבו יותר מיסים, וגם ככה קשה במדינה הזאת, וכל זה מתרוצץ לנו בראש, במקום שהפוקוס יהיה, אוקיי, איפה הזדמנויות שיוליה אמרה לנו אתמול, אנחנו רוצים לחפש אותן. ושתבינו שהיקום, או אלוהים, או שדה אפשרויות, או הבריאה, כל אחד איך שהוא קורא לזה, הם בעצם, הם ניטרלים. אין להם יותר להביא ליוליה, אבל לא להביא לחנה ולמשה ולמשה זוסניך. לא אכפת לו, כן? הוא בעצם רק ממלא את הפקודות שלנו. הוא אומר, מה את רוצה? אני מקשים לך את זה. כן, היקום לא מבין מה עדיף לי, מה רצוי לי, מה לא רצוי לי, אני רוצה את זה אבל בלי זה, אני רוצה את זה אבל רק אחרי שזה מתקיים. ההדהוד, כן, התחנה שבה אנחנו משדרים לעולם, היא קשורה בעצם למה שהוא מיישם. ככל שהתמונה שלי בתוכי תהיה יותר מפוקסת, מפעמת, מדברת, עם צבעים יותר מרגשים, מרגשת אותי, אז היקום יוכל להגשים את זה בצורה יותר פשוטה. ככל שאנחנו מרוכזים באובדן, מה חסר, בהישרדות, בלרוץ אחרי הזנב של עצמנו, אז את זה הוא מרגיש יותר ואת זה הוא מגשים. אז אנחנו צריכים לשים לב שהזדמנויות כל הזמן קיימות, פשוט תשומת לב שלנו לא נמצאת שם, אוקיי? זה בעצם הכלל הראשון שאני רוצה שתצאו איתו, של לשים לב להזדמנויות שמתרחשות סביבי כל הזמן. עכשיו, תודעת שפע בגדול זה בעצם שלוש הסתכלויות. אחד, הידיעה שיש את כל מה שאני צריכה בשביל להגשים את צרכיי. אוקיי? כמה פשוט. עכשיו תגידו לי, לא, אבל חסר לי, הייתי רוצה דירה אחרת. אוקיי? זה מתחיל להיות הפלפול של הישרדות, שנכון להיום אין לי את מה שאני צריכה. אז זה היבט אחד. הדבר השני, זה ידיעה פנימית עמוקה, שיש לי את כל מה שנדרש לי, גם מחר, גם בעתיד, כדי לספק את צרכיי. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שחיים ממש ברווחה היום, מרגישים שיש להם כל מה שהם צריכים, או מספיק, אבל הם כל הזמן בחשש של מה יקרה מחר. וכל מה שקורה בעולם, נגיד כמו קורונה, כמו מלחמה, כמו איזשהו מיתון, חודשי קיץ, מכניסים אותם ללחץ של מה יהיה. בעצם הם חוויה של הישרדות, אבל כלפי העתיד. והדבר האחרון זה בעצם החוויה שהכל זורם, שאני צינור בעצם לשפע שקיים כל הזמן סביבי, והצינור שלי פתוח, חופשי, זורם, ואני באיזושהי תקשורת של קבלה, אוקיי? שאני בכלל במודעות שיש מקור שמזרים אליי שפע, ואני במתכונת של קבלה פתוחה, וללא תנאים וללא אמונות מגבילות וחסמים שסותמים אותי. אז הדבר הזה בעצם, ההיבטים האלה, אם אנחנו נסתכל על עצמנו כמו צינור, כן, שהוא מוליך מים, מוליך כסף, בריאות, אהבה, רווחה, אז אנחנו צריכים לראות מה מצב הצינור שלנו, ובעצם עבודת מודעות עובדת על זה, כן, על זה שאנחנו נהיה צינור יותר רחב, שנוכל להכיל יותר מים, אנחנו נהיה יותר יציבים בשביל שנוכל להחזיק כמות, ולא שכמו, אתם יודעים, שהצינור שלי קטן ואני מחברת זרנוק של מכבי אש, אז הצינור יעוף, נכון? כי זה זרם חזק מדי. אז אני יכולה לבקש מלא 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 כסף, מיליונים, אבל אם הצינור שלי קטן, אז גם יבואו אליי מיליונים, אני לא יודע להכיל אותם. אז בעצם עבודת המודעות מאפשרת לי צינור יותר יציב ומכיל, וגם צינור שיודע להעריך שהדבר הזה הוא לא זמני. שפע הוא משהו שהוא מתמשך. אז אנחנו יכולים להיות כמו צינור סתום, כן? מה קורה כשהצינור שלנו סתום בברז? אז נכנסים מים, אבל הם לא מגיעים ליעד, כן? אז יש גם ריקבון ויכול להיות קושי וג'יפה, כן? אבל גם אם אין ג'יפה, אז הזרם שלי הוא קטן, אם מתוך הצינור חצי ממנו חסום,
בג'יפה כלשהי, שזה יכול להיות חסמים, אמונות, לא מגיע לי וכל אלה. אז אני רק נהנית מהזרזיף הקטן. זה לא כי הברז הוא חלש, כן? היקום יש לו את הכל, יש את כל הכוחות בשביל, ואת כל השפע שבעולם. והוא לא מעדיף שיוליה תקבל פחות, אבל אם יוליה מקבלת פחות, כנראה שמשהו בצינור של יוליה יכול להיות סתום. אז אנחנו רוצים להיות במצב שאם אנחנו שמים לב שטפטופים רק מגיעים אליי, פירורים, אז לחשוב למה לא נכנס, כן? מה בתוכי חוסם את הצינור הזה, או למה בכלל יש לי צינור, אבל יש מעליו איזה רמפה כזאת, שגם אם נכנס משהו, לא נכנס שום דבר פנימה. הדבר השני זה איזשהו צינור עם חורים, כן? צינור מפונצ'ר. נכנס הכל מלא, אין סתימות, אבל הכל נוזל החוצה. כן, זה הרבה פעמים אנחנו רואים את זה על כסף, שכן נכנסה העסקה, כן נכנס הרבה כסף לחשבון הבנק, אבל מיד אחרי זה יש איזושהי הוצאה רפואית, פאנצ'ר בגלגל, תאונה, כן, הכסף מיד יוצא החוצה. או אנחנו מקבלים מערכת יחסים, היא נראית מדהימה, הכל טוב, אבל טק, משהו מתפוגג שם בדרך. אז הדבר הזה של, בעצם הרבה פעמים קשור לגבולות ביכולת שלי, לשמור על הגבולות שלי ולהגן על הצינור שלי, ואיזושהי יכולת הכלה, כן, של אהבה, של כסף. הרבה מאיתנו רוצים מלא כסף, אבל כשמגיע מלא כסף אנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה. מרגישים ישר איזושהי, הרבה יותר קל לנו להתמודד עם חוסר, כי זה מניע אותנו להתקדם, להצליח וכו'. אז אנחנו צריכים להסתכל על זה, אם הצינור שלנו מפונצ'ר, מה מפנצ'ר אותו בעצם? אוקיי? זה משהו ששם אותנו במצב של רכבת הרים, כי אני משיגה, פעם יש לי, פעם אין לי, הרבה פעמים אני נהנית כל עוד יש לי, כי אני יודעת שמחר כבר יכול שלא יהיה לי, אז אנחנו צריכים להסתכל מה כל כך קשה לי להכיל, מה הורס שם את הצינור שלי. והמצב הנוסף זה צינור בעצם קצר, צינור שכרגע יש לו, הוא רואה את המים שיש, אבל לא מבין שהוא צינור ענקי, שבעצם ממשיך ומניב כל הזמן. אין לי תחושה שתכף ייגמר, היום יש לי מספיק, אבל לא בטוח שיהיה לי מחר, מחרתיים, עוד 10 שנים מספיק. יש בעצם איזשהו קול מנג'ס שאומר שתכף ייגמר. ופה אנחנו בעצם עובדים על טיפול באמונה וידיעה פנימית וביטחון, או הבטחה שלנו, שבעתיד יהיה לי מספיק. אז איך אנחנו בעצם יכולים להגדיל את הזרימה של השפע? אז אחד מהטיפים זה בעצם להודות יותר. זה כמעט כולם יודעים, נכון? שאנחנו צריכים להוקיר ולהודות, ורבים מהאנשים כבר עושים אפילו את כמה הודיות בסוף היום על מה שעבד לנו, וזה מעולה. אל תפסיקו, מי שעושה את זה בצורה מתמדת כבר עושה הרבה. אבל אחד מהדברים שאנחנו רוצים זה לשים לב גם לדברים הקטנים במהלך היום שקורים, ולא רק בסוף היום, כי המבט שלנו זוכר לרוב את הדברים שלא עבדו לנו, וקשה לזכור את הדברים הקטנים שקרו לנו במהלך היום, כמו שקיבלנו גיאה עם הקפה שקנינו, התפנתה חנייה, השומר בכניסה אמר לנו שאנחנו נראים טוב, מישהו חייך לנו במעלית, הילד אמר לנו שאוהב אותנו, כל מיני דברים כאלה שקרו לנו במהלך היום, והראש שלנו נוטה לשכוח אותם. אז קודם כל אני ממליצה לפתוח קבוצת וואטסאפ עם עצמכם, לקרוא לקבוצת השפע שלי, ובמהלך היום, לא לחכות לסוף היום, במהלך היום להקליט, לרשום במילה, זה לא משנה, העיקר לתת תוקף למשמעות של ההודיה במהלך היום לדברים הטובים שקרו לנו. כי ככל שהפוקוס שלנו על דברים טובים שקורים, ככה אנחנו רואים אותם יותר, אנחנו מחפשים אותם, אנחנו מציינים אותם, ואז אנחנו מקבלים עוד ועוד, זה כמו פילטר שמתנקה של הודיה. אני הרבה פעמים מביאה בשיעורים שלי את הדוגמה על הורה שמגיע הביתה ומביא הפתעה לילד שלו. הרבה פעמים אנחנו מחזיקים מאחורי היד את ההפתעה, אומרים לי, תראו מה אמא הביאה לכם, איזה הפתעה אמא הביאה לכם, למה בעצם אני עושה את זה? למה שאני לא אבוא ואגיד, הנה המתנה, קחו היא על השולחן. תחשבו רגע. כי בעצם כשאני באה הביתה, לרוב, הילדים עסוקים בדברים שלהם, כן? בפלייסטיישן, בעניינים שלהם, הם אפילו לא מרימים את הראש לראות מי נכנס הביתה.
בטח לא לעצור ולהגיד לי תודה על מה שקניתי להם. גם אם אני אומרת להם, תראו, קניתי לכם בסופר ככה וככה, הם אומרים, כן? עכשיו, זה לא בגלל שהם ילדים כפויי טובה. א', יש משהו נחמד וטוב בדבר הזה שהם לוקחים מובן מאליו, שהם פותחים את המקרר, והמקרר מלא ויש שם שוקו וחלב ופירות, יש משהו מעולה בזה, כן? זה חסר לנו כבוגרים, לסמוך שככה מישהו ימלא את המקרר שלנו, את החשבון בנק שלנו, את העסקים שלנו. אז יש בזה משהו טוב, אנחנו לא רוצים לקלקל את זה, אבל אנחנו כן רוצים בעצם את התשומת לב שלהם, שאני אומרת להם, יש פה הפתעה, הם עוזבים את הדברים שלהם, והם באים אליי, נותנים לי חיבוק, אומרים לי תודה, ומוכירים את מה שאני הבאתי להם. אם הם היו אומרים תודה כל הזמן, בלי שאני אבקש מהם, אז כנראה סביר להניח שלא הייתי מחביאה מהם. ואם אנחנו נעשה מהמשל הזה אנלוגיה על החיים שלנו האמיתיים, אז היקום מחביא מאיתנו, כי אנחנו כמו ילדים הכפויי טובה קצת, שממשיכים בדברים שלהם, אפילו לא מרימים את הראש להגיד, וואו, תודה שהבאת את זה. כאילו זה לא מובן מאליו שקמתי היום בבוקר בריאה. תודה זה שיש לי עסק משלי, תודה ללקוחות המדהימים שלי. תודה שהוא שילם לי בזמן, תודה על החניה שהתפנתה. תודה שהאוטובוס הגיע בזמן, whatever. אנחנו לא עוצרים רגע, לוקחים את הדברים האלה כמובן מאליו. אז אני רוצה בעצם ומה עוד? כשאנחנו באים לילדים, אנחנו קונים להם נגיד חבילה של סוכריות, כי נגיד שיש להם 50 סוכריות, אז אם אני קונה להם חבילה, הם אומרים לי, תודה אמא, נכון? והם ממשיכים לאכול את הסוכריות האלה, לא כל פעם שהם יאכלו את הסוכריה, הם יעצרו ויגידו, אמא, תודה על הסוכריות שקנית, אולי פעם אחת. אבל אם אני כן רוצה את האינטראקציה איתם, אני רוצה את החיבוק הזה 50 פעמים על כל מה שאני קניתי להם, אז אני אחזיק אצלי את השקית, אשמור אותה, וכל פעם שהם ירצו סוכריית גומי, הם יבואו אליי, יגידו לי תודה, ייתנו לי חיבוק, ואז אני אתן להם. אתם מבינים את המשל? כלומר, אם הם היו אומרים תודה כל פעם, לא הייתי צריכה להחזיק את השקית אצלי, הייתי משאירה אותה אצלם. ככה גם אנחנו אומרים תודה על משהו מאוד מאוד גדול, כן? תודה על העסק שלי, תודה על הבריאות שלי, תודה על המשפחה שלי. אבל זה לא מספיק, זה בעצם על כל הסוכריות ביחד, בבת אחת. אנחנו צריכים לעצור ולהגיד תודה על העסק שלי, תודה על הקורס שאני פותחת, תודה על זה שיש לי נביאה של מחשבות כדי לייצר תכנים, תודה שהלקוחות שלי משלמים, תודה שכיף לי בעסק שלי, תודה שהתלבשתי יפה הבוקר, וכל הדברים האלה אנחנו רוצים בעצם להודות עליהם. אם אני מודה על המשפחה שלי, אז אני יכולה להגיד איזה יופי שהמשפחה שלי קיימת, ואני יכולה להגיד תודה שילד שלי אמר לי היום בוקר טוב, תודה על הפתק שבעלי השאיר לי, תודה על זה שהם בריאים, תודה על זה שהם מצליחים בלימודים ואני לא צריכה לעשות כלום עם זה, תודה שיש את האפשרות לבשל להם ארוחת צהריים, וכו' וכו' וכו'. בעצם, אם אני מעצמי לומדת, וזה טיפ נוסף, בעצם לומדת להגיד תודה על דברים הקטנים, על הפרטים בתוך השקית, אז לא יצטרכו להחזיק לי את השקית כל כך חזק, בשביל לקבל ממני את התודה. לא שהיקום או אלוהים צריכים את התודה, אבל אנחנו נמצאים באיזושהי אינטראקציה מול המקור שממנו נובעים הדברים. אז אם אנחנו רוצים לייצר הדהוד טוב, חיובי, שאומר, תודה, זה היה מעולה, אני רוצה עוד כזה, כי אם ילד אומר לי תודה וקניתי לו משהו, למה שאני אקנה לו שוב, נכון? ילד מפונק, ולא בא לי להביא לו שוב אם הוא לא עצר. אם השקעתי והלכתי וטרחתי וקניתי משהו הכי בעולם רוצה ואמר לי, ככה, זה לא עושה לי חשק. אותה אינטראקציה אנחנו עם היקום, אם אני אומרת ליקום, וואו, זה מעולה, זה בכיוון, זה בעצם מכוון את הכוח שמביא לי ממגנט אליי את הדברים שאני רוצה. אז זה משהו שאנחנו רוצים לתרגל לעשות. דבר נוסף שאני רוצה זה בעצם לשים לב שאנחנו משתמשים הרבה פעמים אני צריכה, אני חייבת, מיוחד בעבודה ובעסק, כן? אני חייבת להכין פוסטים לפייסבוק, אני חייבת שיהיה לי לקוחות, אני חייבת לשלם משכנתה, והדבר הזה בעצם, אם אנחנו רוצים לייצר כוונה שהיא טובה, ולא לעטוף אותה, בדברים של חובה, של כפייה, של איסור, של איזשהו ביטול של רצונות שלי, אני רוצה לעטוף את זה בכוונה שמתחברת ללב שלי, שהוא המהדהד הכי טוב לכוונות שלי. אז במקום להגיד אני חייבת לשלם משכנתה, אני יכולה להגיד אני משלמת משכנתה, כי אני רוצה לגור ברמת חיים הזאת, בסביבה הזאת, בבית הזה. נכון? הרבה יותר נחמד. כי אז אני מבינה בשביל מה משמש את המשכנתה. במקום להגיד אני חייבת לרשום פוסטים, אני יכולה להגיד אני רוצה שיהיו לי לקוחות מעולים ועסק מצליח.
נגיד. אז בעצם זה קצת כמו, אנחנו עושים קצת מניפולציה על עצמנו, אבל זו מניפולציה שיש מאחורי המהות. זה במקום להרגיש מחסור וחירום וייאוש ואיזשהו דוחק ולחץ ופחד שזה לא יצליח, אני מתחברת להתלהבות ומשחקיות ושמחה ואיזשהו עונג בעשייה של דברים, שאני מבינה את מאחורי הקלעים שנמצאים שם. ובאופן כללי אני חושבת שהתדר ההישרדות וחוסר שפע, כשאני נמצאת בחשש ובחוסר ביטחון, מקום מאוד מאוד מצמצם. כי כשאנחנו מאוימים, אנחנו פועלים ברמה מאוד מאוד בסיסית בשביל להסיר את האיום, להסיר את הכאב. ומשמרים את אזור הנוחות בשביל לא להיפגש עם פחדים כאלה ואחרים. אנחנו מצמצמים את עצמנו, את הרצונות שלנו, את המאוויים שלנו, נשארים קטנים, מקובצים וחסרי אונים מול העולם, ושם בטוח שאין לנו פתרונות יצירתיים, אין לנו תשוקה, אנחנו יכולים לעשות עסקים גדולים, מערכות יחסים נפלאות, כי אם אנחנו בצמצום, אנחנו רק דואגים לזה שאנחנו נשאר חיים. אז, וגם פה מאוד קל לראות ילדים שמשחקים במגרש משחקים, הם נהנים, הם לא חושבים על תוצאות, הם עסוקים בעיקר בליהנות. משום מה כשאנחנו משחקים במגרשי החיים שלנו, שאנחנו בחרנו לעצמנו, אנחנו פועלים שם מאוד מאוד בהיאחזות. כן? וכמו שאנחנו יודעים, אם אנחנו יורדים במגלשה, כמו שילד יורד במגלשה, ואם הוא פתאום נבהל אחרי שהוא כבר התחיל לרדת, והוא לא יכול לחזור אחורה, והוא נאחז בצדדים וצורח, ואנחנו אומרים לו, יאללה, כבר תראה, תשחרר, כי ככל שאני נאחז יותר וסובל יותר, זה ממש ייסורים, זה קשה לנו לראות מבחוץ, הרבה מאיתנו עושים ככה בעסקים שלנו. כבר עליתם על המגלשה הזאת, אנחנו כבר רוצים להתגלש בה בקלות, בהנאה, במשחקיות, לא יקרה כלום, גם אם בסוף נגיד זה לא היה זה, וגם אם בסוף לא נצליח להגיע לתוצאות שרצינו, אבל לפחות לא סבלנו ככה במהלך הדרך. הסבל הזה מייצר עוד יותר סבל, אז אני גם לא משיגה את התוצאות, כי אי אפשר להשיג תוצאות שאני סובלת ומתייסרת, גם אנחנו מושכים את הזמן כי אנחנו עושים את זה ארוך, וגם אנחנו שוכחים את היכולת הבחירה שלנו בכלל, אנחנו בחרנו לרדת במגלשה, אז לפחות תנסו ליהנות. והמקום הזה שמתקבל על התוצאות, שוכח את הערך האמיתי שלנו. הרבה פעמים שאנחנו מבקשים מילד קטן, כן, תינוקות, אומרים, אנחנו מלמדים אותם מי הם, כן, אנחנו אומרים, מה זה אף, זה אוזן, זה מרפק, כן, הילד לומד בעצם שהוא זה חלק מהאיברים שלו. אבל אם אני אשאל אתכם, האם הילד זה המרפק שלו? ברור שלא, נכון, הוא הוויה הרבה יותר גדולה. האם הילד הוא האף שלו? ברור שלא. אז למה זה החשבון בנק שלנו, הטייטל שלנו, הכסף שלנו, הרכב שאנחנו נוסעים בו? למה? למה אנחנו מצמצמים את עצמנו לתוצאות האלה? ככל שאנחנו מבינים שאנחנו מהות הרבה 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 יותר גדולה מזה, אנחנו פחות נאחזים בתוצאות האלה שהן אקראיות, שהן חלק מהן חשובות מאוד, אנחנו אחראים על הרווחה שלנו בחיים. אבל אנחנו הרבה יותר מזה, ככל שאנחנו נבין את הכוח שלנו, אנחנו פחות נפחד לעשות דברים שיתנו תוצאה שהיא בעינינו שלילית. ואת הכוח הזה, את המהות הזאת, של החיבור שלנו, של להבין בכלל מי אני, מה היכולות שלי. כן, אנחנו פה דיברנו רק על, ממש קצת על שפע ועל מגנות תוצאות, אבל אנחנו מסוגלים לכל כך הרבה מעבר לזה. אנחנו יכולים לשפר את החיים שלנו בפשטות, ודי ברגע. אני יודעת את זה כי אני עשיתי את זה, שיניתי את החיים שלי מקצה לקצה, מסחירה, שאומנם הרוויחה טוב, אבל הייתה בכלוב מזהב, ממורמרת, תלויה באנשים אחרים, מגשימה חלומות של אנשים אחרים. למישהי שמטיילת היום בעולם, שיש לה עסק מצליח, שעושה את מה שהיא אוהבת, שיש לה לקוחות שהיא בוחרת. גם הבן זוג שלי, שינה את החיים שלו משכיר לעצמאי, מאוד מאוד מצליח במה שהוא אוהב, וככה אנחנו מגדלים גם את הילדים שלנו, שעברו ממסגרת רגילה לבית ספר פתוח. זאת אומרת, פרצנו לפחות כמה שכבות ראשונות של החיים שנאלצנו לחיות בהם. אמנם חיינו בתנאים טובים, אבל לא היינו מאושרים שם כמו שאנחנו ומגשימים כמו שאנחנו היום. ואני קוראת לכולם בעצם להתחבר למי שהם באמת, להבין את המהות האמיתית שלכם, ואני מזמינה אתכם לעשות את זה איתי, בקורס מעבר לשיא שמתחיל ממש בסוף החודש.
נלמד שם גם הרבה כלים שקשורים לשפע ולכסף, ההבנה בכלל איך הכסף, מה הסיפור שלנו עם כסף. הרבה פעמים זה אפילו ברמה שושלתית מנהל אותנו מסבא ואימא, ואנחנו כבר מעבירים את זה הלאה לילדים שלנו, לעשות שינוי מהותי בתפיסת החיים, וגם לקבל כלים פרקטיים יומיומיים, כי ככה אני אוהבת. כל מה שאני ניסיתי על עצמי ועל המטופלים שלי, נועצים שלי, את זה אני מביאה, ויאללה, אני מחכה לפגוש אתכם. אז תעשו שפע. תודה.